שלום לכם, אני סמיה אלמוש ומדי שבוע נסקור בפניכם את אירועי התרבות במגזר הערבי בחיפה. אז מה מחכה לנו בסופה ובמהלך השבוע הבא? مرحبا انا سامي عرموش وكل اسبوع راح اطلعكم على الفعاليات الثقافيه العربيه في حيفا فشو بيستنانا بعطله نهايه الاسبوع تياترون الميدان متسيق بالشيشي بعرض تعتصاجه خصيص سكيت كلايم بجلومه של השחקנית ريم تلحمي يوم الجمعه المساء بعرض مسرح الميدان مسرحيه خاصه جدا بعنوان نص كيس رصاص تمثيل الفنانه ريم تلحمي وانتاج المسرح الوطني الفلسطيني בשבת תוכלו לבקר בגלריה אודה, הנמצאת בשדרות בן גוריון 49, ולהתרשם מתערוכת תכשיטים מיוחדת. נהר הסבת, באמקנקום זיירת מערד אל-חולי אל-מומייז לתלת פננת ערביית פי גלרי אודה פי ג'דת בן גוריון 49. ביום שלישי הבא, ב-15 במרץ, מועדון הנשים השייך למרכז הקהילתי אחווה, מארח את הרופא עלי אבו עלי, אשר יצא בפני הנוכחות איך ניתן להיעזר בטכניקות לשיפור הזיכרון. נהר התלתה מדעווין לחודור מוחדה למעלומתיה שייקה פי נדי נסא אל-מתוואג'ד פי מרכז ג'מהיר אל-אחווי חוול תקניית תחסין אל-זאקרי. כל האירועים האלה בלוח האירועים של אתר חיפה חיפה מוזמנים להתעדכן תמיד, נתראה בשבוע הבא. נהר כוסעיד, נלת אל-אסבוע אל-ג'י.